שלום, מיכאל דושינסקי, פראג, סיוון, תש"פ, קורא, ראשון, עליית כהן, והוא שביעי, עלייה אחרונה, מפרשת שלח לך אנשים. מיכאל דושינסקי, reading from פרשת שלח לך, send for yourself, man, the first עלייה and the seventh עלייה. וידבר אדוני אל משה לאמור שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל איש אחד למטה אבותיו תשלחו כל נשיא בהם וישלח אותם משה ממדבר פרן על פי אדוני כולם אנשים ראשי בני ישראל הימה ואלה שמותם למטה ראובן שמוע בן זקור למטה שמעון שפט בן חורי למטה יהודה כלב בן יפונה למטה יששכר יגאל בן יוסף למטה אפרים הושע בן נון למטה בנימין פלטי בן רפו למטה זבולון גדיאל בן סודי למטה יוסף למטה מנשה גדי בן סוסי, למטה דן עמיאל בן גמלי, למטה אשר סתור בן מיכאל, למטה נפתלי נחבי בן וופסי, למטה גד גאואל בן מחי, אלה שמות האנשים אשר שלח משה לתור את הארץ, ויקרא משה להושע בן נון, יהושע, וישלח אותם משה לתור את ארץ כנען, ויאמר עליהם, עלו זה בנגב ועליתם את ההר, וראיתם את הארץ מהי, ואת העם היושב עליה, החזק הוא הרפה, המעט הוא עם רב, ומה הארץ, אשר הוא יושב בה, הטובה היא עם רעה, ומה הערים, אשר הוא יושב בהנה, הבמחנים עם במבצרים, ומה הארץ, השמנה היא, עם רזה, היש בה עץ עם עין, והתחזקתם, ולקחתם מפרי הארץ, והימים ימי ביקורי ענבים.